שלום, אני פה תושב השכונה ואנחנו נמצאים פה כרגע בחורשה שצמודה לשכונת עיניה מדרום. ומה שקרה לי זה שביום חמישי הלכתי לחפש את הבן שלי כי הוא לא היה בבית. וכאשר התקרבתי לפה לאזור הזה ראיתי מדורה. חשבתי שהוא נמצא פה, הבן שלי. התקרבתי, ראיתי שני חבר'ה יושבים. אמרתי להם שלום, חיפשתי את הילדים שלי, אבל כנראה שהם לא פה, אז טעיתי. ואז ראיתי שמדובר בשני חבר'ה בני בערך 20, משהו כזה שנות ה-20 לחייהם, אופניים חשמליות חונות בצד, ומדורה. ברגע הזה, אחד מהם קם, התקרב לעברי, תפס לי את הכתף ואמר לי, אתה חפש ילדים ביער בחושך, אה? כאילו, כן? ואז הבחור השני אמר, תעזוב אותו, אבי, תעזוב אותו, נו. אני לא הרחתי שום ריח מהגוף שלו, מהפה שלו, אבל ראיתי בעיניים שלו משהו מאוד אלים. מאוד מאוד אלים, וחשבתי שאני צריך לברוח ומהר. ברגע הזה חשתי חוותה מאוד חזקה באזור של הצוואר ועם הלחי, ואז רצתי מהר. הוא רדף אחריי ואמר לי, עצור, אתה גמור, עצור, אתה גמור. רצתי, רצתי, וקראתי למשטרה. בשלב הזה שני שכנים הצטרפו אליי, חיכינו למשטרה. כשהמשטרה באה, כעבור משהו כמו 20 דקות, האש הייתה, הגחלים עדיין לחשו, אבל לא היה כבר אף אחד, היו הרבה בקבוקי וודקה ריקים באזור, וזהו.